נתחיל בלמצוא מקום שקט שאפשר לשבת בו, אפשר לפרוס מזרן יוגה ואפשר פשוט כל מקום שבו נוח לכם להניח כרית ולהתיישב עליה, לשים את האגן כך שהוא קצת יותר גבוה מהברכיים, לקחת את הברכיים לכפיפה בישיבת סוכסנה, ממש כמו שאנחנו יושבות בהתחלה של כל תרגול. אם יש ישיבה אחרת שנוחה לכן, קחו אותה. מה שחשוב זה שיהיה לנו נוח לתת לשדרה שלנו להתארך למעלה. אז אנחנו מתיישבות על הכרית או על כל הגבהה אחרת ומתחילות יחד לנשום. אז קחו את כמה רגעים הראשונים להגיע אל הישיבה, אל הגוף. ניתן להכרה שלנו, למיינד, להגיע לאט לאט, לנחות לתוך הגוף, מתוך כל המחשבות, מתוך כל ההתרוצצות שכנראה חוויתן בימים האחרונים, התרוצצות תודעתית, מחשבות שהולכות לכל כיוון. ועכשיו אנחנו רוצות לנסות קצת להרגיע ולהרפות. אז לאט לאט אנחנו ממש מנסות כמו לסגת מכל המחשבות ומכל מה שמעסיק אותנו, ולהיות רק בתוך הגוף שלנו כרגע, עם הנשימה, הכרה שמתרכזת בתנועה של הנשימה ובתחושות של הגוף. נעביר את תשומת הלב למפגש של הישבן עם ההגבהה או עם הכרית, ולאט לאט מתוך המפגש הזה אנחנו צומחות מעלה, רוצות לצמוח מהגב התחתון, המפגש עם האגן, דרך הגב האמצעי והגב העליון עד לעורף, לבסיס הגולגולת. כל השדרה רוצה להתרווח ולצמוח מעלה. דמיינו שמישהו מושך אתכם מקודקוד הראש ועוזר לכם עוד טיפה להזדקף ועוד טיפה לרווח בין כל חוליות הגב. גלגלו מעט אחורה הכתפיים ומטה, הרפו. חפשו איכות של הרפאיה ולא משיכה מטה, שהיא כוחנית אלא יותר ממקום מרפא ונינוח. נעביר את תשומת הלב לתווי הפנים. נחפש גם שם הרפאיה ונינוחות. נרפא את הגבות, את האזור שבין הגבות, נוודא שאנחנו לא מקבצות. גם את צידי העיניים, נוודא שאין שם קיבוצים והכל נינוח ורפוי. וגם בצידי השפתיים. נשים לב שהלסת שלנו לא נעולה. נחפש הרפאיה באזור של הלסת. ואם קשה לנו להביא כרגע הרפאיה לאזור, אפשר ממש לפתוח רחב את הפה, ואז לחפש את ההרפאיה בנשיפה הבאה. ומתוך ההרפאיה, אולי אפילו יש רווח קטן בין השפתיים. הלשון משוחררת בחלל הפה באופן שנוח לכם. זה בסדר אם היא גם נוגעת בחך העליון. ונעביר את תשומת הלב לנשימה עצמה. ניתן בכל שאיפה לבטן לצאת החוצה בחופשיות. נרגיש איך האוויר נכנס עד לקצה התחתון של הריאות, גורם לבטן שלנו להתרווח, ואז האוויר ממשיך ונכנס לאזור הצלעות, ובסוף גם לאזור העליון של הריאות באזור בית החזה. ריאות מלאות לחלוטין באוויר, בחמצן. נרגיש את העצירה הקלה בקצה של השאיפה, ומשם לריקון, הוצאת האוויר החוצה. נרגיש איך האוויר יוצא מאזור בית החזה, לאחר מכן מאזור הצלעות, ובסוף גם מאזור הבטן. נשים לב שהבטן יוצאת ונכנסת
כתגובה לתנועת הנשימה ולא מתוך מאמץ שרירי מכוון. הכל קורה באופן עדין, רפוי, נינוח ומלא בנוכחות. שאיפה ונשיפה. שאיפה, נשיפה. נשימות צרפתיות מלאות. ניקח פה עוד כמה רגעים של נשימות טבעיות. אפשרו לעצמכם ממש להיות נוכחות עם הנשימה, לשים לב לתנועה שלה, לשים לב שהאוויר נכנס, שהאוויר יוצא, וגם לשים לב למנח של הגוף, לבדוק שלא קצת קרסנו קדימה עם הכתפיים, כשאנחנו שומרות על השדרה הזקופה, על החזה פתוח, על הכתפיים נינוחות, ופשוט לנשום. ובכל פעם שאתן שמות לב שההכרה שלכן נדדה, להתעסק במחשבות, להתעסק בחששות, להתעסק באי ודאות שקיימת כרגע, או בכל עיסוק יומיומי אחר, אנחנו קודם כל שמות לב לכך שתשומת הלב נדדה, ולאט לאט אנחנו מחזירות את עצמנו חזרה אל הנשימה, מזכירות לעצמנו שזה טבעי שהמחשבות שלנו נודדות, שזה הטבע של ההכרה, של המיינד שלנו, ובלי שיפוטיות פשוט מרפות את המחשבות וחוזרות חזרה לתנועת הנשימה. שאיפה ונשיפה.
מכאן אנחנו ממשיכות לטכניקת נשימה, פרניאמה, שנקראת נשימת קופסה. טכניקת נשימה מרגיעה, שיכולה לחבר אותנו פנימה ולאפשר לנו להיות במוד מדיטטיבי, להרגיע את מערכת העצבים ולהיות בנוכחות מלאה. בטכניקת הנשימה הזאת אנחנו ניקח שאיפה באורך של 4 שניות, נעצור ל4 שניות, ננשוף 4 שניות ונעצור ל4 שניות. אני אנחה את כל תחילת הפרניאמה, ולאחר מכן תמשיכו אתן בתרגול אישי. אתן יכולות להחליט לשחק עם אורך הנשימה, כלומר במקום 4 שניות להפוך את זה ל5 או ל6 שניות, בהתאם ליכולת ולניסיון. אנחנו מתחילות. שאיפה עמוקה פנימה, נשיפה לריקון מלא מאוויר, ונתחיל. שאיפה, 2, 3, 4, עצירה, 2, 3, 4, נשיפה, 2, 3, 4, עצירה, 2, 3, 4, שאיפה, 2, 3, 4, עצירה, 2, 3, 4, נשיפה, 2, 3, 4, עצירה, 2, 3, 4, שאיפה, 2, 3, 4, עצירה, 2, 3, 4, נשיפה, 2, 3, 4, עצירה, 2, 3, 4, שאיפה. תמשיכו בעצמכן בקצב שלכן. ניקח שאיפה עמוקה פנימה, נשיפה, שאיפה ונשחרר ההנחה. עוד פעם אחת כזאת, שאיפה להנחה, שאיפה, פעם אחרונה, שאיפה, רק תהיו. נשימה טבעית, להרגיש את הגוף, להרגיש את האדוות של הנשימה, של הריכוז בנשימה, רק להיות עם הגוף, לנשום. כרגיל נרצה לסיים בהודיה. ניקח את הידיים כף אל כף, אנג'לי מודרה, למרכז בית החזה, אל הלב שלנו. נרכין את הראש לכיוון הידיים, נהיה במחווה גופנית של הכרת תודה, ונודה לעצמנו על שבחרנו לקחת רגע של שקט בתוך הסערה, להתיישב, לנשום, להיות בנוכחות ואהבה לעצמנו.
ובפעם הבאה שאתן מרגישות שהדופק נהיה מואץ, שהנשימה מתקצרת, אתן יכולות או לפתוח את ההקלטה הזאת ולהיעזר בה, או לזכור שתמיד יש לכן את היכולת לעצור, לנשום, להיות בנוכחות ולהרגיע את עצמכן. הכל נמצא בכן, יש לכן את הכל. שולחת לכם חיבוק חזק ומחזק. נמסטה.